שלום ילדים וילדות. היום אנחנו נדבר על הילד הזה. לילד הזה קוראים יצחק רבין. הוא נולד בירושלים, גדל והתחנך בתל אביב, ועשה כל מיני דברים חשובים מאוד בחיים שלו. בדיוק כמוכם. היום אנחנו הולכים לדבר על החיים שלו ועל המוות שלו. אז קדימה, בואו נתחיל. אז לפעמים צריך להתחיל מהסוף. ברביעי לנובמבר 1995 נערכה עצרת גדולה שבה השתתפו המון אנשים. שימו לב כמה אנשים שרצו להגיד כן לשלום ולא לאלימות. בתום העצרת נורא ומת מפצעיו יצחק רבין, ראש ממשלת ישראל. אז בואו נדבר עליו. בשנת 1941 הוקם הפלמ"ח. ויצחק רבין הצטרף לפלמ"ח ב-1943. הוא היה חלק מהרבה מבצעים חשובים. חלקם מהמבצעים היו מאוד חשובים לעיר ירושלים, שאותה אנחנו תכף נזכיר. אני בטוחה שבזכות התרומה הגדולה הביטחונית שלו, בדצמבר 1963, הוא מונה לרמטכ"ל השביעי של צה"ל. אתם יודעים מה זה אומר? הוא היה המפקד של כל הצבא. בשנת 1967 הוא פיקד על הצבא כרמטכ"ל במלחמת ששת הימים, ניצחון שהביא לאיחוד ירושלים. אתם זוכרים את הילד הזה? ב-1974 הוא מונה לכהן כראש ממשלת ישראל. זאת הייתה תקופה לא קלה, שבה הוא נאלץ להתמודד עם משברים פוליטיים וצבאיים. הוא היה שותף למבצע אנטבה, שבה חולצו 100 ישראלים שנחטפו לאוגנדה. הנה, אתם רואים? כאן, בתמונות, אפשר לראות את הישראלים חוזרים ארצה, בעזרת הצבא שחילץ אותם. צה חילוץ שריגש את כל הארץ. בשנת 1992 הוא התמנה שנית לראשות ראש הממשלה, ובשנת 1994 קרה דבר מאוד חשוב. נחתם הסכם שלום עם ירדן, עליו יצחק רבין היה חתום. ואני בטוחה שבגלל כל ההישגים האלו, הוא ענק ליצחק רבין פרס נובל לשלום. איזה כבוד, אה? מה עלינו לזכור? המקום האחרון שבו נאם יצחק רבין הייתה עצרת שאלפי אנשים באו כדי להגיד כן לשלום ולא לאלימות. אלימות לא מובילה למקומות טובים. את השלום קשה להשיג, אבל הוא עדיף ממלחמות. וצריך למצוא דרכים אחרות לפתור את הריבים ואי הסכמות שלנו. כך נזכור את רבין. איש השלום. תודה ילדים שהקשבתם לי. זה היה חשוב מאוד.